ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. הנרות הללו המדליקים על הסיזים ועל הבורקן ועל הגגמות ועל הכיסאות ועל הנשבות ועל הנחמות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה על ידי כהן נחם הקידושים וכל שמועד של חנוכה הנרות הללו קודש אין לנו רשות להשתמש בהם אלא לראותם בלבד כדי להודות לשמך על ניסיך ורשותיך ונפלאותיך. ארצו ישועתי לך נאה לשבח תיקון בתפילתי ושם תודה נזבח את אחי מטבע חנוכת חמת מגדלה ותינו כל השמנים. היי היי היי